אנחנו באנו מוכנים, וזה לא משנה מי היה יריב. שחקנו כדורגל קבוצתי, עשינו כמה דברים מאוד יפים בהתקפה, צירופים, קטן, באמת עשינו כמה דברים מאוד מאוד יפים, ומבחינתנו היה חשוב לעבור את השלב הזה, וזה מה שעשינו. ועכשיו אנחנו צריכים להתכונן למכבי נתניה, אין לנו הרבה ימים, צריך להיות הכל צפוף שם בפלייאוף. אני חושב שהשחקנים מבינים שצריך לבוא ולעשות הכל למען המועדון שלנו. מה, לא הבינו את זה לפני? לא, בוודאי, אבל זה לוקח זמן להתחבר, אבל הקבוצה די התייצבה, אפשר להפסיד, אפשר מחר להפסיד, אבל השחקנים, אתה רואה גם היום, מחויבים, רוצים, יש אטמוספירה מאוד טובה, ועל זה אתה מדבר. נכון, ממה זה נובע? זה נובע מזה שכולם מלוכדים למען המטרה, וכולם מובילים לאותו מקום, וכך צריך להיות בקבוצת כדורגל. כל הדברים האלה לוקחים זמן, אבל מכבי חיפה הרבה מאוד, החודשים אפשר להגיד, אנחנו לא היינו יכולים לסגור פיגור כזה אם אנחנו לא היינו מתנהגים ככה, וככה צריך להתנהג עד הסוף, ואני מקווה שאנחנו נדע לשמור על זה עד הסוף, ואני מקווה שבסופו של דבר נשיג את היעדים שלנו. יש לי אחריות כמאמן, ואני צריך לדעת להוביל את הקבוצה. לא מפריע לך אבל מסביב? ממש לא. אני צריך לדעת להוביל את הקבוצה עד הרגע האחרון, וזה מה שאני עושה. אני מוביל אותה כי אני רוצה שאנחנו לא יכולים להצליח אם אנחנו לא נהיה ממוקדים, ולא כולנו נחתור לאותו כיוון, וזה מה שאנחנו עושים. אני מקווה שנדע לשמור על זה עד הסוף. מכבי חיפה יש צוות, כל אחד עושה מה שמוטל עליו, ויש גיורא, ויש רני, ויש אריק, וכולם, באמת, כולם, אנשי צוות, כל אחד עושה, ואני מקווה שאנחנו נדע לגמור טוב. אם אנחנו רוצים להיות באירופה דרך הליגה, אז אנחנו חייבים לנצח כל משחק, עד עכשיו נגד סכנין עשינו את העבודה, ונגד אשדוד עשינו, ובנתניה יהיה משחק מאוד מאוד קשה, ואני מקווה שאנחנו נדע לעשות גם שם את העבודה. אומרים איזה טבעי שמנצחים, אז האווירה היא גם טובה ודברים משתפרים. כדורגל זה הרבה מבחן התוצאה, ואני חושב שאנחנו במונה לא פשוטה ולא קלה. חשבו לנו לפצות עצמנו ואת המועדון ואת העודים שלנו, בגביע לפחות, אני מקווה שאנחנו נעשה את זה. רצינו להגיע לחצי גמר, זה חשוב לנו בעונה כזו, ואנחנו הולכים על הגביע בכל הכוח, ואני מקווה שאנחנו נעשה את זה.